שלום עליכם, פרשת ניצבים. ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. זה לא מה שרבנו אומר שם, במדבר, לעם ישראל לפני שנפרד מהם. ולא איתכם לבדכם אנוכי קורא את הברית הזאת ואת העלה הזאת. כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו פה עמנו היום, כל הדורות, אומרים מפרשים, כולנו, זאת אומרת מורה עולם, מדבר איתנו פה עם כל אחד ואחד מאיתנו. יש כאן כל כך הרבה דברים, באמת אתה תמיד מתוסכל, אתה בוחר איזשהו נושא אחד ואתה, יש כל כך הרבה דברים לומר, טוב, אנחנו מוגבלים. אז אני רוצה להתייחס היום בתוך פרשת ניצבים לסופה. כתוב ככה, ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אחרי זה עוד כמה וכמה פסוקים, ואז הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. יש פה המון קושיות, אבל אני רוצה להתייחס למילה הראשונה בפסוק שהזכרתי. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. תורתנו הקדושה אין שום מילה סתם, רחמנא ליצלן, רחמנא ליצלן, אלה דברי השם. מה זה ראה? מה פירוש ראה? ראה מה? נתתי לפניך את החיים ואת הטוב? מה זאת אומרת? איפה אני רואה את החיים ואת הטוב? ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים, כך כתוב בסוף. המילה הזאת ראה היא מאוד משמעותית. אספר לכם סיפור קטנטן. הרב שך, זכר צדיק לברכה, היה אומר, האמינו לי, כמעט אומרת בלשון, אסור לי שווה, אבל כמעט, האמינו לי, אני מסתכל על קלמנטינה, אני רואה את הקדוש ברוך הוא. מה פירוש ראה? אני רואה את הקדוש ברוך הוא. הייתי רוצה להשתתף איתכם היום בראייה הזאת. אני, כשהוסר עלות מעל עיניי, בפעם הראשונה לפני כבר כמה שנים, אני נדהמתי. איך לא ראיתי? ראה, אני נותן לפניך את החיים, ואתה לא רואה? אני רוצה לראות לכם את החיים, רבותיי. הנה, הבאתי איתי גרעין משמש, שאני לא אסתיר את עצמי. ראה, אני נותן לפניך את החיים ואת הטוב. פה. אני אגב שאלתי את הגרעין הזה מנכד שלי, בירושלים זה נקרא אג'וי, אני לא יודע, זה נקרא אצלכם. לקחתי את האג'וי הזה מאחד הנכדים, הוא קצת לא שמח בזה שלקחתי את האג'וי, יש לו בסך הכל רק 350, אבל אני אולי אחזיר לו את זה בלי נדר. ראה, הנה החיים. חברים, בואו קצת נסיר את הלוט מהעיניים ונראה רגע אחד את החיים ואת הטוב שבו נתן לנו. הגרעין הזה נכנס באדמה. כמה הוא שוקל? אני רציתי גרעין של תפוז, אבל לא מצאתי. אז אג'ו זה גם יותר גדול, רואים את זה יותר טוב. כמה הוא שוקל? נגיד גרם, שני גרם, שלושה, חמישה גרם, הגרעין הזה. הוא נכנס באדמה, והוא מוציא עץ משמש עם 100 קילו פירות בשנה. תגידו חברים, איפה החומר? בלי הגרעין הזה יצא עץ משמש? לא יצא. בלי הגרעין יצא? לא. אני שומע אתכם, כן. לא יצא. זאת אומרת, שהגרעין הזה מוציא עץ 100 קילו. עץ נגיד לא מוצא 50 קילו משמש בשנה. 50 קילו, די כבד לסחוב את זה. מאיפה המשקל, החומר? עכשיו, לא תשובות דתיות פסוקים זה. חומר, יש כאן עובדה פשוטה. חומר, משקל. מאיפה המשקל של 10 גרם האלה, 5 גרם, 50 קילו? מאיפה? יפה מאוד. דני, קיבלת ציון טוב מאוד בחקלאות. החומר הזה, המשקל, מן האדמה. הגרעין הזה לא נמצא במכון ויצמן, הוא לא באוניברסיטה, הוא באדמה. זה נקרא בלטינית אריסטיפינדררד. הוא טוב עמוק בתוך האדמה הזאת, אז לא יכול להיות שהוא לוקח את המשקל הזה אלא מן האדמה. נכון? נכון. הגיוני. לוגיקה. זאת אומרת, במילים פשוטות, שהגרעין הזה יודע
לעשות מאדמה מישמיש. הגרעין הזה, חברים, הגרעין הזה נמצא בתוך האדמה, שופכים עליו מים, פתאום הוא מתפרק, פתאום יוצאים ממנו כאלה מין זלזלים, והוא יונק, מה הוא יונק? אדמה, וגדל ממנו כזה ענף, ומוציא עלה קטן מתוך האדמה, השתבח שמו יצאתי החוצה, והעלה הזה גדל, והענף הזה גדל, ונהיה כזה יותר עבה, ויותר, והכל הגרעין הזה. בלי הגרעין הזה יקרה כל התהליך המופלא הזה, והוא גדל. מאיפה הוא גדל? מאיפה הוא לוקח את החומר של הגזע, של ה... רק מן האדמה, אין מקום אחר. את הגרעין הזה לוקח מולקולות, אטומים, תקראו לזה איך שאתם רוצים, סידן, פחמן, לא יודע את השמות של הכימאים, דו פחמוץ את התחצץ ודו תחלוץ את החצץ, מה זה משנה כל המילים? אני יודע מילה אחת, אדמה, שם זה נמצא. הגרעין הזה לוקח את אותם החומרים שנמצאים בתוך האדמה, מרכיב אותם בצורה חדשה, שימו לב לאינפורמציה שיש בתוך הגרעין הזה, מרכיב את אותם החומרים, את אותם הסידנים, הפחמות, לא משנה תקראו לזה, דומם, דומם, ומרכיב אותם ועושה מהמולקולות האלה שהן דוממות הרכבה חדשה שהיא פתאום חיה, עץ צומח, אותם המולקולות עצמם, הרכבה, צורה, יש כאן תוכנה בתוך הגרעין הזה, תוכנה שלוקחת את החומרים באדמה, מרכיבה אותם הרכבה חדשה שהיא עץ משמיש, ובסופו הפרי, בשבוע שבוע דיברתי על הפירות, הרמי עובד אבי, כל ההיסטוריה, כל הזה, הגענו לפירות ועושה מהם פירות משמיש שעשויים מאדמה. רבותיי, תגידו רגע אחד, ראה, נתתי לפניך את החיים, תראה את החיים שאני נותן לפניך, אתה לוקח את זה והופך דומם לחי. צריך את הסמינרים של ערכים לקבל הוכחות שיש בורא לעולם. שכחתי, דרווין, הוא אומר שזה במקרה הגרעין הזה. הגרעין הזה הוא לא תוכנן, לא, הוא לא מתוכנן, הוא במקרה נוצר. תגידו חברים, יש טירוף גדול מזה? תגידו, עכשיו ביום פשוט, גרעין כזה, תלכו לכל המדענים של נאסא ובאסא ואסא ומה שאתם רוצים. תגידו להם, למדענים האלה, הרי אתם עושים טילים, חבל לכם על הזמן. כל טיל, כל לוויין כזה, איך זה נקרא? חלליות, כל אחד מאות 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 מיליונים של דולרים. ובסוף הוא עולה ומגיע למאדים. כמה עולה כזה גרעין? אני, אנחנו אוכלים את המישמיש, אם שמים אותו בפה, ככה מהצד אף לנו הגרעין הזה. כמה עולה כזה גרעין בשוק החופשי, בנדלן? תתנו שקל, תגידו 99 פרוטות עודף. כמה עולה כזה גרעין? אז מה הבעיה? עד שאתם עושים בין טיל של 800 מיליון דולר לטיל של 1.5 מיליארד דולר, תעשו לי כזה גרעין במעבדה. תעשו גרעין, מה אכפה? מה זה? אני משרחת לך כזה בין ארוחת צהריים למנחה, תעשו כזה גרעין. מה הבעיה בשבילכם? כמה זה עולה הגרעין הזה? יודעים לעשות כזה גרעין? נאסא, אסא, באסא? יודעים או לא יודעים? כזה גרעין, חברים. אתה תפתח את החיים ואת הטוב. כמה זה טוב לכל מישהו. שתבח שמו לברך, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, בורא, פרי העץ, זה לא בריאה? זה לא בריאה? איזה אחד זורק את המשמיש, מיש לפה, זה בלי ברכה, אבל אבו בלחה, עמוד רגע. בורא, איך אתה מחסל בריאה כזאת מופלאה? מישמי שנעשה מאדמה, אגס שנעשה מאדמה, תפוח זהב שנעשה, עגבניה שנעשה, הכל מאדמה, וכל גרעין תוכנה אחרת, או תוכנה אחרת, זה אגס וזה משמש, זה תפוח. אז זה אמר הרב שח, תאמינו, אני מסתכל בקלמנטי, אני רואה את הבורא, בורא פרי האדמה, בורא פרי העץ, זה בריאה. רגע חברים, עוד לא גמרנו. עכשיו, יש עוד בריאה אחת. זה צומח מחי. מה עם החי? סליחה, זה צומח מדומם. מה עם החי שגודל מן הצומח? פרה אוכלת את הצמח, לא רק הפרה, גם בן אדם אוכל את הצמח. אז בואו רגע נראה.
כשאדם נוצר בבטן אמו, אז תא אחד מהאבא ותא אחד מהאמא נפגשים. באותה שנייה שהפריאה הזאת חלה, הביצית מופרית, באותה שנייה כל התכונות של הרך הנולד, הכל קיים. צבע העיניים, צבע השיער, הגובה, ה-IQ, הכל, הכל, הכל. כל התוכנה קיימת. כמה המשקל של התוכנה הזאת? במשקל, משקל. אולי 1,000,000 של גרם. 1/1,000,000, לא יודע כמה. זה הביולוגים יגידו לכם. פה עסקנו בחקלאות, עכשיו עברנו לביולוגיה. משהו, איזה גרם, בכלל לא עומד, 1/1,000,000 גרם. הכל קיים שם. הילד נולד, לפי התוכנה הזאת, שוקל 3 קילו. כל הילד המושלם היה בתוך הביצית הזאת המופרד. הכל היה שם. אבל החומר, הגוף לא היה. תגידו, מאיפה החומר מגיע? המשקל, ילד בלי עין הרע נולד 3 קילו, 3 קילו עין הרע, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, ברית השם, 3 קילו, הוא גדל פי כמה מיליוני פעמים במשקל. מאיפה המשקל? אמהות, יש ביניכם שתי נבריות, אתם, הילדים והילדות שלכם, ילדתם כבר הרבה פעמים. מאיפה המשקל? תגידו, נו. מאיפה? מהבטן שמה, הוא אוכל את הבטן של האמא? איפה הוא קיבל משקל? נכון, רותי, קיבל ציון 10 בביולוגיה. מהאוכל שהאימא אוכלת. האימא מכניסה אוכל לתוך הבטן, לקיבה. האוכל הזה מתעכל בתוך הקיבה, והאוכל הזה מתפזר אחרי זה בתוך הדם, החומרים, אחרי שהוא התפרק, מולקולות, חלבונים, פחמימות, עוד הפעם, דוף, אחצץ, דוף, כל מה שאתם רוצים, מסתובב אותו מחזור הדם, הגוף צריך את המזון הזה, הגוף נבנה כל הזמן, מתחלפים תאים, הגוף צריך את האוכל, גם צריך את האנרגיה, איך זה נקרא, בעירה, הבעירה הזאת, 36.7, זה בעירה, יש חום טבעי וכו' וכו' וכו'. וגם הדם, מחזור הדם שנושא את המזון הזה, עובר בתוך הרחם, והתא הזה, הביצית הזאת יודעת לזהות מולקולות בתוך הדם הזה שעובר, היא נמצאת בתוך מחזור הדם ומוציאה את המולקולות האלה ובונה עם מולקולות האלה גוף אנושי, העיניים עם כל העצבים שעוברים מהעיניים למוח, מוח, ציפורניים, שיער, קיבה, תחת. מיליארדי תאים חיים ויוצרים גוף עם תחול, עם כבד, עם ריאות, עם עיניים, עם פה, עם שיניים. זה הכל במקרה, אל תהיו פרימיטיבי חברים, זה הכל מקרה. תהיו מודרניים, תהיו בעניינים, זה הכל מקרה, זה הכל, אין תכנון. אין תכנון. אז זאת אומרת שהגוף הזה נוצר על פי התוכנה. של התא, של האבא והתא של האמא, התוכנה הייתה שמה. זאת אומרת, וכל גוף שונה. יש דבר מדהים. שום אדם לא יכול לקבל שום עבר משום אדם אחר בעולם. מנגנון הדחייה של הגוף דוחה מיד כל עבר, רק בתאומים זהים. אבל אם זה לא תאומים זהים, אין אדם בעולם שיכול לקבל ממישהו בעולם עבר. מיד כל מנגנון הדחייה, זה המנגנון שמקיים אותנו נגד כל הנגיפים, זה דוחה את העבר. זאת אומרת שכל אחד הוא מיוחד, שתראו שאני אינטלקטואל, ספציפי, מיוחד, אין עוד אחד כמו בעולם. זאת אומרת שהביצית הזאת, כשהיא לוקחת על פי התוכנה המיוחדת, שהבן אדם הזה המיוחד, את המולקולות, היא לא בוחרת את המולקולה של השני, רק את זאת שמתאימה לה בדיוק לעשות את הרכבה המדויקת של עין, שאין עוד אחד כמו בעולם. אומר דוד המלך, אשר הוקמתי בתחתיות הארץ, גולמי ראו עיניך, לא נכחד עוצמי ממך כאשר הוקמתי בתחתיות הארץ. זאת אומרת, בתוך האוכל שהאימא הזאת אוכלת, והעגבנייה המסוימת הזאת תגיע אליה ותעשה מן הסלט, והיא תאכל את הסלט הזה, העגבנייה, בורא עולם תכנן את המולקולה המיוחדת שבתוך העגבנייה, בתוך האדמה, שהיא תגיע דווקא אל האישה הזאת, שאוכלת את העגבנייה הזאת ואת הפלאפל הזאת, ומהפלאפל הזה, והעגבנייה הזאת נהיה בן אדם. ומאיפה העגבניה הגיעה, זה כבר היינו בשיעור של אגרונומיה, זה הגיע מהאדמה.
והאדמה הזאת נברא, אוכל, מהאוכל הזה נברא אדם, והאדם הזה קם, צומח, זה, אחרי 120 חוזר אדם. זה מה שאומרת התורה, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. מנגנון כל כך מופלא, כל כך ראה. נתתי לפניך את החיים ואת הטוב. ומהו הטוב? החיים עצמם טובים, החיים עוד גם גרועים מאוד. תגיד, יש לי שאלה. אם אנחנו פרימיטיביים, אנחנו לא רוצים להיות מודרניים, מתקדמים, אבולוציונרים ומוטציונים. הכל אבולוציה ומוטציה. איזה מילים, חבל לכם על הזמן. בקיצור, אבולוציה ומוטציה, הכל מקרה. הכל מקרה, הכל. העגבניה מקרה, המישמיש מקרה, הבן אדם שהכל במקרה. אבל אנחנו נשארים פרימיטיביים, נכון חברים? אנחנו רואים, זה לא מקרה. אז יש לי שאלה. רואים פה איזה תהליך שמדומם נהיה צומח, מצומח נהיה חי, חי נהיה אדם שעומד במרכז הבריאה. אבל תגידו לי, אולי עכברים יותר חכמים מאדם. כי עוד לא ראיתי עכברים שלקחו את בני אדם לעשות מהם ניסויים במעבדה. ראיתי בני אדם הולכים עכברים לעשות מהם ניסויים. אז יש חי, יש בן אדם, יש מדבר. והבן אדם, שהוא פסגת הבריאה, נקרא אדם, אתם יודעים על השם מה? מה ההבדל בינו לבין כל הבריאה שקדמה לו? שהוא פסגתה. ההבדל הוא תכלית. אדם פועל בצורה תכליתית. אדם מתכנן, פועל בצורה תכליתית, בונה, כותב, מיוצר מוזיקה, מחבר, עושה דברים תכליתיים. אדם שיצא לקחת כוס מים, במקום זה יגרד את הראש, הוא בן אדם צריך להשפז אותו בגאה, הוא לא תכליתי. פועל בצורה לא תכליתית, בצורה לא מאורגנת, לא מסודרת. אז יש לי שאלה. כל התהליך הזה כולו נברא כדי להגיע לפסגתו של האדם. ופסגת האדם הוא התכלית, הוא פועל בצורה תכליתית. האם ייתכן שפסגת האדם הוא התכלית, וכל הבריאה הזאת היא חסרת תכלית? מה אתם אומרים? יכול להיות הגיוני? תראו, אני לא עכשיו נכנס, סטטיסטית יכול להיות, אבל סטטיסטית מסתבר שאם כל הבריאה הזאת, ואגב, היא תכליתית לכל אורך הדרך, היא תכליתית בבריאה של הצומח מן החי, מן הדומם, והחי מן הצומח, והמדבר, רואים בניין פירמיד היררכי, עם פסגה, והכל בצורה פונקציונלית. מה זה פונקציה? פירוש, הכל פועל בצורה כזאת, שכל חלק, כל עבר, פועל בצורה תכליתית. גם העצבים שבין העין לבין המוח, הם תכליתיים, הם צריכים להביא לידי מצב של ראייה, שמיעה. היום המדענים כולם יודעים, ראיתי פעם מאמר, 200, לייף מגזין, המגזין הכי גדול בעולם, שאחד המדענים הגדולים באמריקה מתחנן, בבקשה, פליז, פליז, אל תכניסו את מושג התכלית לתוך המעבדה. למה? כי אם יש תכלית, אז העיקר הוא התכלית. אז בסך הכל, כל המדע כולו מבררים את האינסטלציה של הטבע. איך זה פועל? בסדר, אינסטלטורים יפים, הכל טבע. איך האטומים האלה פועלים, איך המולקולות פועלים, בפיזיקה, בכימיה, ביולוגיה, הכל. אתם רק מתארים בעצם את האיך. אבל התכלית היא לא תמונה בתוך המעבר הזה שבין העצב לבין העין. הוא פועל בצורה תכליתית. אבל למה הוא רואה את העין? לשמה בעריה, לשמה בהשמיעה, לשמה באדם. מה זה הכרה? מה זה הכרה בטוב? רלטה לפעול את החיים ואת הטוב, את החיים ואת הטוב. אולי, אולי, הגיע הזמן להסתכל בטוב, בתכלית. להגיע למצב שבו נבין שכל הבריאה הזאת, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, ובחרת בחיים. הנה, בסוף הפרשה הזאת של פרשת ניצבים, כתוב ככה, הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. איך אפשר לבחור בחיים? הרי החיים הביולוגיים קיים, גם אם לא יבחר, אני חי, הנה, אני חי מדבר, מה זה בחרת בחיים? אחרת באותם חיים שהם התכלית של החיים הביולוגיים האלה. שהחיים הביולוגיים האלה הם זמניים והם נגמרים. נס ניסי הניסים. מאדם צמח, מצמח אדם, מאדמה צמח, אמרתי אדם אדמה, מאדמה צמח, ומהצמח אדם, ומהאדם הזה מוליד עוד ועוד ויוצר ועושה, ראה את החיים ואת הטוב.
הברכה והכללת, ובחרת בחיים. בחירת החיים היא לא בחירת החיים הביולוגיים. החיים הביולוגיים קוראים לנו, אנחנו לא המצאנו אותם, אנחנו לא יכולים לייצר אותם. אבל לבחור בחיים, שבחיים האלה שהם נצחיים, זה בידינו. החיים והטוב לדעת, הברכה והכללת, ובחרת בחיים האלה, וזה בבחירתנו. איך? להתחבר עם מקור החיים. לברר את התכלית שהיא התורה. בתורה שם כתוב תכלית כל החיים. עץ חיים היא למחזיקים בה. התורה היא זאת שנותנת את התכלית של החיים. היא מלמדת אותנו לשם מה אנחנו חיים, לשם מה מולידים, לשם מה מחנכים ילדים, לשם מה עושים את העבודה, מתפרנסים, מולידים, הכל טוב ויפה. יש תכלית, והתכלית היא הנצחיות. וכמו שאמרתי בשבוע שעבר, הנצחיות נוצרת על ידינו, על ידי חיבור, חיי התורה, חיי הנצח, חיים נצחים שלא נגמרים לעולם, עם אותו עולם הזה שקלה, וכאן הסוד הגדול. אם אנחנו מוציאים מתוך העולם הזה את החומר ומחיים אותו, מברכים על האוכל שאוכלים, מקיימים את החיבור הזה מקדוש ברוך הוא לבין הגוף שלנו ביולוגיה, על ידי תפילין של ראש, תפילין של יד, התפילה שלנו מחברת את החיים האלה הנצחים שזורמים בינינו עם הלב, התפילה שהוא מחברת אותה, את המוח, את הכל, עם חיי הנצח. אם מברכים, מחיים את הפה שלנו עם חיי הנצח. הזכרתי את זה כבר. עזה חמוות אהבה קשה כשול קינה. ברגע שהגוף נפרד מן הנשמה, האהבה שרוצה הגוף את הנשמה, נשמה את הגוף. למה? אוי, אני צריך את הגוף הזה לקיים בו את המצווה הזאת, של לחיות את הגוף הזה לנצח. אני רוצה לחיות את הגוף הזה. זאת תכלית כל הנשמה. והגוף כל כך אי אפשר. עזה חמוות אהבה. קשה כשאול קנאה, קנאה שמתקנים המתים בחיים. נתתי לפניך את החיים, את הטוב ואת המוות ואת הרע, את הברכה והכלה, ובחרת בחיים. אתה יכול לבחור בברכה שהיא ברכת עולמים. בית ריש חף, בית זה ריבוי של היחידות, וריש של המאות, 200, בית זה 2, כף זה 20, ריש זה 200. הריבוי הזה של הברכה נוצר על ידי זה שאתה מחבר את העולם הזה שהולך לקראת האבדון, לקראת הכלום, לקראת הקבר, עם חיי נצח. בואו נבחר בחיים, חבודיי. ראה לראות את החיים. לראות את הנס האדיר והעצום של פרח. מספרים על החזון איש, שפעם היו לפניו פרח. הוא כמעט בכה בהתרגשות. הוא אמר, עד כלות הנפש. שמעתי את זה מפי אדם, שמע את זה מפי אדם, שמע את זה מפי החזון איש בעצמו. פרח. הוא ראה את הנס, תסתכלו שנייה אחת, בפרח, בשלמות, בסימטריות המופלאה של הטבע. אין שום יצור בעולם לא סימטרי. גם זה מקרה, מיסטר דאווין, גם זה מקרה, דאווין, אין, למה? אין, איזה יצורים שבמקרה נוצרו מופלאה לא סימטרית. פרח שצומח ככה, כאן ריק וכאן שלושה עלים. סימטריה מופלאה, יופי, האסתטיקה, וכן, בחסד וברחמים, והוא אמרה את כל הבריאה הזאת כולה, ביופי שאין למען ממנו, והיופי הזה נקלט על ידי האדם, משם בנו את היכולת, ההכרה הנופלאה הזאת, להבחין בשלמות הזאת, לראות את היופי הזאת, להזדהות, אין אומן אחד גדול בעולם, אין מדען אחד גדול שלא היה מאמין, כי הם יודעים, כל אומן אמיתי וכל מדען אמיתי יודע, שהשלמות שעומדת לפניו היא שלמות שבקורה לא יכול להיות במקריות כזאת או אחרת. יש מקריות בעולם, ודאי שיש מקריות. הייתה זה שונה מזה וזה שונה מזה ושונה מזה. אבל כולם עצים, אני יודע לזהות אותו. אני לא קורא לו קנגורו לעץ הזה. אני יודע שהוא עץ וקנגורו קנגורו וג'ירפה ג'ירפה. והיופי המוחלט הזו של הבריאה. חברים, אפשר לראות את החיים. אפשר לראות אותם. אנחנו לוקחים את העגבנייה היפה הזאת. האדומה הזאת, לוקחים את המשמש הבא, לוקחים את האגס, שאנחנו לוקחים את החיים, את כל החיים כולם, משתמשים גם באוויר, גם באוכל, גם בשתייה, ואנחנו מבינים את מקור החיים הזה, מבינים שאין כאן מקריות, והמדע יודע את זה היום, המדע יודע בבירור, אי אפשר לרמות, די, בתוך המדע עצמו יש מדען אחד, קיבל פרס נובל ביולוגיה, תכף אני זוכר בשמו, כתב לפני הרבה שנים ספר שנקרא The Black Hole, חור שחור, אתם יודעים שיש כזה מושג חור שחור בשמיים, הוא כתב ספר מדע בניוני, והוא כתב בספר הזה
חמישה דפים כהקדמה לספר, בניסיון להגדיר את החיים. בשום פנים. הוא נתן עשרות עשרות אפשרויות. איך זה נקרא? חילוף חומרים, צמיחה, גדילה, כל האפשרויות כולם כדי להגדיר את החיים, וכל אפשרות הוא סתר. בסוף מגיע מסקנה שהחיים הם נעלם, שאין לנו, אנחנו לא יודעים מה זה החיים עצמם. נוסחת החיים, החיים, הכוח הזה שגורם לגרעין הזה להוציא מן האדמה. הכוח, הכוח שגורם לגרעין הזה להוציא מן האדמה. מה גומר? משביע לכל חי רצון, אנחנו רואים באשר יש ביתך. הרצון של הג'וק לברוח מזה שהולך לסכן את חייו. ואיפה הוא יודע שצריך לברוח? הרצון משביע לכל חי רצון, והכל חי. הרצון של האלקטרון להסתובב במהירות האור מסביב לפרוטון. הרצון של הגרעין הזה להוציא מן האדמה את המשמש. החיים האלה עצמם. אז אותו מדען עצמו אמר שמי שסובר שתא חי, תא אחד חי, נוצר במקרה, הרבה יותר סביר היה לו להגיד, באותו בן אדם סובר ככה, שסופת טייפון עברה על איזה מחסן גרוטאות, ובמקרה מהסופה הורכבו חנקים בתוך הגרוטאות ביחד, ונוצר במקרה בוינג 707. הגיוני רבותיי. כך פי 100 מיליארד יותר הגיוני, פחות הגיוני להגיד מזה שהגרעין הזה נוצר במשמש, ושתא חי נוצר במשמש. ראה. בואו נראה, בואו נסיר את תלות מהלבים, בואו נצא מהבלגן של אנשים שרוצים לתת לנו מילים לטיניות מפוצצות, מוטציה, אבולוציה, כל הדברים האלה, ולהסתיר מאיתנו את האמת האדירה הזאת שנגלית לעינינו כל יום, רגע, רגע, שעה, שעה. בואו נראה את החיים, נבחר בהם, ובחרת בחיים, אמן ואמן.